ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים לעוד הרצאה של הסדרה מתכוונים לזיכרון. אנחנו עוברים לפורמט של פעם בשבוע, כלומר ביום רביעי לא תהיה הרצאה, אבל כן תהיה הרצאה ביום שני הבא. ומבחינת הפורמט, אני דוקטור יוחאי כהן, מנהל מחלקת הדרכה באגף הנצחה וקשרי קהילה, נמצא פה בשביל לענות על שאלות תוך כדי, אם כי זה שאלות שהן מופנות לנושא ההרצאה עצמו, כדאי לחכות לסוף, ואז נעמה תענה על כמה שאלות. איתנו נמצאת הערב דוקטור נעמה שיק, שהיא גם מנהלת מחלקת למידה מקוונת בבית הספר הבינלאומי להוראת השואה ביד ושם, והיא גם מומחית לחוויה נשית בשואה וגם מומחית לאושוויץ, ומכל זה אנחנו נקבל הערב. אז נעמה, הבמה שלך, וכיף שבאתם. תודה רבה, יוחאי. ערב טוב לכולם, אני מאוד שמחה להיות פה, ולהיות חלק באמת מהמפעל הזה של יד ושם, שבמסגרתו אנחנו ככה מרצים לאנשים. אנחנו נדבר היום, כפי שאתם באמת רואים פה, אנחנו נדבר היום על קבוצה של נשים. אנחנו רואים פה כרגע תמונות של 4 מהן, 4 שאני מניחה שחלקכם מכירים, ושאחר כך מוצאות להורג. אנחנו אבל נדבר על כל הקבוצה הזאת של אנשים שבעצם היא זאת שעומדת במובנים רבים, או זאת שמניעה את מרד הזונדר קומנדו באושוויץ, זאת שמאפשרת אותו במובנים רבים, על ידי זה שהיא מבריחה את חומרי הנפץ. מדובר פה ברשת, בעצם במחתרת נשית שלמה שפועלת באושוויץ, שמסייעת ומאפשרת את מרד הזונדר קומנדו, ואחת השאלות, אני חושבת שגם נשאל היום, היא למה במובנים רבים לא מכירים אותן, לא מכירים את הסיפור שלהם, לא מכירים את הסיפור של גבורה נשית במחנה. אני רוצה כן להתייחס בכל זאת למילה גבורה ולמושג גבורה. אנחנו לא ניכנס עכשיו כמובן לכל הניתוחים, אבל הגבורה כמובן פנים רבות לה. אני בשום אופן לא רוצה שישתמע כמובן שנשים אחרות שהיו במחנה, אנחנו לא מודדים פה גבורה, היו גיבורות פחות או גיבורות יותר, אז אנחנו משתמשים בגבורה פה כתיאור. אנחנו צריכים לגשת לנושא הזה לתפיסתי של גבורה, של הזונדר קומנדו, של מחנה אושוויץ, של השואה בכלל, בענווה מאוד מאוד גדולה, ענווה שבה קודם כל מהמובן הפשוט, אני חושבת, הבסיסי שאנחנו לא יכולים להבין. לשמחתנו אנחנו לא יכולים להבין. אבל אני לפחות מדברת בשם האנשים שלא היו שם, לא יכולים להבין עד הסוף, שוב, לשמחתנו, לא אובדן, ולא רעב, ולא קור, ולא טרור, ולא עינויים, ולא את תנאי חיי היומיום שהיו במחנה, ומכאן שאנחנו גם לא יכולים לשפוט. אנחנו בחברה הישראלית נתקלים לא פעם בשיפוט כזה או אחר שמיוחס לניצולים, שיפוט שאנחנו מוצאים אותו עוד יותר, אם אפשר לקרוא לו, בולט או משמעותי. כשאנחנו מדברים על המחנות, מאוד חשוב לי שהדבר הזה יהיה, שאנחנו נבוא לנושא הזה בענווה, מתוך העובדה שאנחנו לא יכולים להבין עד הסוף, ומכאן שאנחנו גם לא יכולים, לתפיסתי, בשום אופן לשפוט. זלמן גרדובסקי, שהיה אחד ממובילי מרד הזונדר קומנדו, יליד סובלק בפולין, הוא מגיע למחנה יחד עם אשתו, רעייתו, יליד 1910, הוא מגיע ב-43 מגורש למחנה, הוא מגיע יחד עם אשתו, עם שתי אחיותיו, עם הגיס שלו ועם חתנו, כולם נרצחים עם ההגעה למחנה. זלמן גרדובסקי מצורף לזונדר קומנדו. זונדר בגרמנית זה מיוחד, קומנדו היא פלוגת עבודה, מדובר בעצם בחלק ממה שאפשר להגיד היופמיזם, כן, הלשון הנקייה הגרמנית, מדובר בפלוגת העבודה המיוחדת, כן, שוב, באותה לשון גרמנית נקייה, מדובר במי שפרימו לוי מכנה, ואני חושבת שבצדק רב, האומללים שבין האסירים, עבודתו של הזונדר קומנדו היא לעבוד
עבודות כפייה כמובן, בתאי הגזים, הם לא אלה שמכניסים כשאנחנו מדברים על אושוויץ, את הציקלון B לתוך תאי הגזים עצמו, הם אלה שמאולצים לעבוד בהכנסת גברים, נשים וילדים לתאי הגזים, אחר כך בהוצאת הגופות, אנחנו מכירים את זה. הגרמנים מוציאים להורג באמתלות שונות את אנשי הזונדרקומנדו מדי כמה חודשים. הזונדרקומנדו מבחינת הגרמנים שמשרתים בהם, זה חשוב להגיד, משרתים בכפייה כמובן, רק גברים, אין נשים בזונדרקומנדו, רק לקראת סוף תקופת קיומו של המחנה, מצרפים קבוצה מאוד מאוד מצומצמת של נשים לעבוד בזונדרקומנדו, אבל בעיקרון מדובר בפלוגת עבודה שהיא של גברים. מבחינת הגרמנים, הם מה שנקרא בגרמנית גהיימניסטרגר, הם נושאי סוד, הם יודעים יותר מדי, הם יודעים יותר מדי על הרצח, על תהליך הרצח, על מספרי הרצח. הגרמנים, כידוע לכולנו, כן, מנהלים את הרצח ואת השואה, מתוך תפיסה במובנים רבים שהעולם עדיין לא בשל, לא כשיר, לא לדעת על ממדי הרצח, הם עסוקים כל הזמן בעצם בכיסוי שלו. הזונדרקומנדו נרצח, כמו שאמרתי, באמתלות שונות מדי כמה חודשים. 3 וככל הנראה יותר מבין אנשי הזונדרקומנדו כותבים יומנים, 3 מתוכם נמצאים אחרי השואה, כן, בחורבות בעצם תאי הגזים. אחד מהם הוא של זלמן גרדובסקי. זלמן גרדובסקי כותב יומן, זלמן גרדובסקי הופך אחר כך להיות אחד ממנהיגי המרד, הוא גם נהרג במרד, נרצח במרד הזונדרקומנדו, וגרדובסקי כותב ביומן שלו, גרדובסקי פונה אלינו, אל האנשים, תמיד שאלה, אני חושבת, נורא מעניינת, למי בעצם פונים. חלק גדול, כן, מהאנשים שהיו במחנה ובמקומות אחרים, חיים כמובן במחנה כאסירים מתוך תחושה, או מתוך ידיעה כמובן שהם לא ישרדו, והם לא יוכלו לספר את מה שעבר עליהם. חלק, כמעט הייתי אומרת לזה, רצון עז של אנשים, אסירים, שנמצאים במחנות ובגטאות, ולספר על מה שעובר אליהם. לספר את הטראומה שלהם, נשאלת כמובן השאלה שאנחנו נדרש אליה, אם נספיק, האם ניתן בכלל לספר את הטראומה הזאת, לתווך את הטראומה הזאת ואת הסיפור הזה. חלק מהם כותבים, יש איזושהי, הייתי אומרת, כמעט תשוקה לכתוב, לספר, מתוך רצון, אני חושבת גם במובנים רבים, לתת איזושהי, אם ניתן לכנות את זה ככה, משמעות לסבל, לאובדן, למה שהם חושבים מבחינתם שהוא חורבן העם היהודי, לנסות לתת לזה איזשהו שם, למסור את זה הלאה, להפוך את כל הדבר הזה למשהו שיש בו איזושהי משמעות, שניתן להעביר אותה. כמו גם העובדה שיזכרו אותם, שידעו שהם היו קיימים. וגרדובסקי, שאלתי קודם למי בעצם פונים כשכותבים את זה. הפנייה היא כמובן פנייה מאוד רחבה, היא אלינו, היא לכולנו, והוא אומר, בוא אליי, הוא פונה אלינו, לאזרח המאושר של העולם, כן, החי בארץ, בישכון, רק עושר, שמחה ועונג, ואספר לך, גרדובסקי כותב בשפה מאוד ספרותית, ואספר לך איך הפכו הפושעים המודרניים את אסונו של עם לאסון, הוא ממשיך, כן, הוא מתאר, הוא אומר, בוא אליי, אתה אזרח העולם החופשי, אתה שהמוסר האנושי והחוק ערבים לקיומך ולביטחונך. זה דברים, אתם יודעים שאנחנו קוראים אותם, אנחנו חייבים להתעכב עליהם שנייה. גרדובסקי פונה אלינו, אלה האנשים שחיים בעולם התקין, הוא אומר לנו, שימו לב לדברים גם הכל כך מובנים מעליהם אליכם, המוסר האנושי והחוק שערבים לקיום שלנו ולביטחון שלנו, כן, זה חלק מהאחוזים הכתובים והלא כתובים שיש במקום, שיש במדינה דמוקרטית, ששומרת על זכויות האזרחים שלך, ואני אספר לך, הוא ממשיך, איך רמסו פושעים מודרניים ורוצחים שפלים את מוסר החיים
ואת חוקי הקיום השחיתו. גרדובסקי, שעובד, ניתן לקרוא לזה ככה, בזונדר קומנדו, שנמצא באושוויץ מעל שנה וחצי, מדבר איתנו פה על חוקי קיום שהושחתו. הוא מדבר פה בעצם על חורבן של מוסר, של משפט, של אנושיות, של סולידריות. הוא מדבר פה על חורבן אנושי עצום, הוא מדבר פה בעצם על חורבן, ואחר כך הוא ממשיך, שלמעשה האנשים שנחשפים אליו, האנשים שחיים בו יום-יום, האנשים שאיבדו שם את כל עולמם, במובנים רבים לא יכולים לחזור אחר כך לתפיסתו לחיים נורמליים. כי שימו לב מה הוא אומר, ידידי היקר, כשהוא פונה אלינו, המוכן אתה למסע, אולם תנאי אחד אציג בפניך, ייפרד מרעייתך ומבנך, כי לאחר שתחזינה עיניך את מראות האימים, לא תרצה עוד לחיות בעולם, שיתכנו בו מעשים כאלה, ייפרד מידידיך ומכריך, כי אחרי אותך מעשי הזוועה הסדיסטיים. הוא פונה אלינו ובעצם אומר, במובן קשה מאוד, אני חושבת, הוא אומר פה כמה דברים, הוא שואל פה את שאלת קיומו וחייו של העולם בעצם אחרי השואה, אחרי חורבן חוקי הקיום האלה. הוא שואל אם ניתן לעשות את זה, והוא שואל גם, כשהוא פונה בעצם לאנשים כאן, והוא מזמין להיכנס, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ולראות את העולם הזה, שהוא בא, הוא אומר, במובנים רבים, שהאנשים שעוברים את זה, שאלת חזרתם לחיים תהיה מורכבת מאוד, כי הוא בעצם אומר, אם אתה בא, שאלת החזרה שלך אחר כך לעולם יכולה להיות מורכבת. וגרדובסקי ממשיך והוא כותב ביומן, אני בנם האומלל. ביומן שלו יש משהו שהוא בעצם כמו, הייתי אומרת, מתוך מה שהוא עושה, מתוך מה שהוא נאלץ לעשות, הוא במובן מסוים כמעט מוקיא את עצמו, מתוך אותו חורבן קיום, מוקיא את עצמו כמעט, הייתי אומרת, מתוך המין האנושי, כשהוא אומר, אני בנם האומלל ביותר, כלומר, בנם של ההורים שלי שלא יכולתי להציל, ולא יכולתי לעשות כלום, והם נרצחו, הבעל המקולל שלא יכולתי להושיע את אשתי ואת רעייתי, ולא יכולתי, איני מסוגל אפילו להנח, אפילו דמעה להזיל עליהם, ובמובן מסוים אומר, אני פסקתי בעקבות מה שנחשפתי אליו, בעקבות מה שאני נאלץ לקחת חלק בו ולעשות אותו, קצת להפסיק להיות אדם. והוא אומר, הלילה חשוך הוא חברי, הבכי והצעקה הם שירי, אש הקורבנות היא אורי, אווירת המוות היא ניחוחי, הגיהנום הוא ביתי, כן? הוא בעצם מתאר לנו פה את העולם הזה של אושוויץ. הציור שיש פה הוא ציור של יהודה בקון, שהיה ברולן קומנדו, שהיה חלק בעצם שעבד יחד עם הזונדר קומנדו, והוא אומר בעצם, גרדובסקי, אני יוצא מהמין האנושי, השיר שלי הופך להיות בכי וצעקה, האש, הרצח, כן, הוא האור שלי. הוא אומר, אני שואל את עצמי גם באיזה מובן נשארתי אדם. והוא מסיים חלק מסוים ביומן שלו, והוא אומר, כעת יש לי אליך אתה. זה שוב אנחנו, כן? זה אותו אדם, אנחנו מהעולם הזה שהוא מזמין אותנו להיכנס בעצם וללמוד, הייתי אומרת, את העולם הזה, את עולם הטראומה הזה. הוא מבקש דבר אחד, הוא אומר, יש לי בקשה פרטית, שתברר לפי הכתובת המסורה, הוא כותב ביומן שלו, גם את השם שלו, מי אני? ואז תדרוש אצל קרוביי את תמונת משפחתי, ואת התמונה שלי עם אשתי, שאנחנו רואים פה, ושתיתן בספר את תמונותינו לפי הבנתך. ואני רוצה על ידי זה להנציח את שמם האהוב והיקר, שבשבילו איני יכול כעת אפילו דמעה להעניק. שואל פה את השאלה והוא אומר, האם יכול מת בעצם לבכות על מת? והוא מבקש מאיתנו, אני חושבת, הבקשה הזאת, הבקשה בעצם של הזיכרון.
דיברנו קודם אני חושבת על השאלה שאין לה תשובה חד משמעית כמובן, למה האדם כותב, ולמה האדם מטמין יומנים, ולמה האדם רוצה שילמדו וידעו עליו. אני חושבת שגרדובסקי במקרה הזה, הוא כמובן רוצה להיזכר, הוא רוצה שיזכרו את מה שקרה פה. יש פה כמובן תמיד את הקריאה באיזשהו מובן, שזה לא יחזור שוב. יש פה קריאה גם אנושית מאוד מאוד עמוקה לתפיסתי. זאת אומרת, קריאה אנושית של אדם שאומר, במובן מסוים הפכתי להיות לא אדם, בגלל מה שאילצו אותי בני אדם אחרים לעשות. אני רוצה מכאן לקרוא לכם, אני חושבת שהוא אומר פה איזושהי קריאה אנושית. רוז'ה רובוטה, שאנחנו נדבר עליה היום, רוז'ה רובוטה, ילידת צ'חנוב, פולין, היא, רק שנייה, אני מזיזה פה משהו, אתם רואים פה ילדת צ'חנוב בפולין, השם של האח שלה ואחותה לא ידוע, כשהיא בת 16 היא מצטרפת לתנועת השומר הצעיר, והיא הופכת מהר מאוד להיות ראש כן, לאחר פרוץ מלחמת העולם השנייה, היא מצטרפת למחתרת התנועה, אנחנו רואים פה את התמונה שלה, היא נמצאת כאן עם חברים, אנחנו רואים פה גם את התמונה של ההורים שלה. עכשיו, זה נורא מעניין לראות, אתם רואים, חלקכם אני בטוחה גם יודעים יידיש ורואים, כתוב פה אלטרן פון רוז'ה רובוטה, כן? בעצם כתוב פה ההורים של רוז'ה רובוטה, אבל לא כתובים השמות שלהם. התמונה הזאת לקוחה מספר צ'חנוב. אנחנו מכירים כמובן את התופעה המדהימה שבעצם אחרי השואה, שרידים מתוך קהילות, עושים מפעל עצום, שאנחנו קוראים לו, כן, של איזקור בוכר, של בעצם ספרי איזקור, ספרי קהילה, של קהילות שלמות שהם מוציאים, ספרי קהילה, ממש כמו שבנימין טנא אומר, אחד מעיר, שניים ממשפחה, כן, כותבים את ספרי הקהילה האלה, אבל שימו לב, הם כותבים בספר, גם הם בעצמם לא ייתכן, שלא מכירים את השמות של רוז'ה רובוטה, מתוך כ-4,000. 4,000 יהודי קהילת צ'חנוב שרדו, בסך הכל כ-200 מתוכם, 120 בשטחי ברית המועצות לשעבר, וכ-80 במחנות או במסתור. ואת השם של ההורים של רוז'ה אנחנו בעצם לא יודעים, וככל הנראה גם לא נדע. זאת אומרת, זה חלק מהדברים, חלק מהמהות של השואה, הוא או היא בעצם, העין האינסופי הזה, כן? עין באלף של דברים שאנחנו לא יודעים, ואנחנו גם ככל הנראה לא נדע. רוז'ה, אנחנו רואים פה צילום של הטירה, יש איזושהי טירה בצ'חנוב, משם בעצם מגרשים את יהודי צ'חנוב, ובמקרה מסוים גם מהסביבה לאושוויץ. הם מגורשים יחסית לאושוויץ באופן מוקדם, הם בין יחסית בעצם בחצי שנה הראשונה המסיבית של הגירושים של יהודים למחנה, יחד עם יהודי סוסנוביץ' ומחנות, זה ממחוז צ'חנו. רוז'ה מגורשת למחנה כשהיא בת כ-21, יחד עם כל בני משפחתה ובני עירה. כל בני משפחתה נרצחו. עם ההגעה למחנה, רוז'ה נכלאה במחנה הנשים הראשון באושוויץ 1, בלוקים 1 עד 10, ואחר כך מועברת בעצם באוגוסט 42 לבירקנאו, שם מוקם בירקנאו ומחנה הראשון, או הנשים, הוא המחנה הראשון שמוקם שם, היא עובדת במחסן בגדים, בקליינדנס, קאמר, אליו בעצם מועבר כל הרכוש היהודי השדוד, ולמעשה רובוטה מתחילה בפעילות מחתרתית, עוד לפני שהמחתרת הבינלאומית של המחנה מגייסת אותה למחנה. אנחנו רואים פה ציטוט של נוח זבגלוביץ' שהוא מצ'חנוב. אני רוצה להגיד כמה מילים על המחתרת במחנה. באושוויץ פועלות, אושוויץ בירקנאו, כמה קבוצות מחתרת. יש את המחתרת הבינלאומית, שמורכבת, היא בינלאומית, היא מורכבת בעיקר מאסירים גרמנים פוליטיים, אסירים פולנים פוליטיים ויהודים, ויש את המחתרת היהודית. המחתרות האלה, פעמים רבות כמובן עובדות יחד ומנסות לקשור קשרים ביחד, לא תמיד, אם אפשר לקרוא לזה ככה, האינטרסים שלהם משתלבים באופן הטוב ביותר. רוז'ה, אחת מקבוצות המחתרת היהודית נקראת ממש קבוצת צ'חנוב.
מקימים אותה בעצם נוח זבדלוביץ' ומשה קולקה, רוז'ה רובוטה מקימה בעצם קבוצה מחתרתית בתוך מחסן הבגדים, בו היא עובדת, היא מקבצת שם קבוצה של נשים, ביניהם אלה גרטנר, שעוד נגיע אליהם, שהיא מוורשה, והיא למעשה מתחילה את הפעילות המחתרתית שלה, עוד לפני שהיא מגויסת על ידי המחתרת היהודית והמחתרת הבינלאומית, לקחת חלק במרד הזונדר קומנדו. לקראת הזונדר קומנדו מתכנן מרד. המרד הזה מתוכנן כשנה וחצי. הזונדר קומנדו מבין כמובן, כמו שאמרתי קודם, שאחד כל כמה חודשים הגרמנים רוצחים אותם, ושתיים, יש כאן כמובן את נושא המרד עצמו. המרד הוא במובנים רבים, וזה ידוע לאנשי הזונדר קומנדו, וזה ידוע לכל האנשים האחרים כמובן, במהותו הוא מרד התאבדותי. הוא מרד שסיכויי ההצלחה מבחינת אפשרויות הבריחה, או אפשרות ההנצלות, באמצעותו היא כמעט אפסית. אנחנו נחזור לזה. רוז'ה רובוטה יוצרת בעצם רשת נשית של רשת מחתרת נשית. היא יוצרת קשר עם נשים יהודיות שעובדות באוניון ורקה. אוניון ורקה הוא אחד מתת המחנות של אושוויץ, הוא מקום בו מיוצר בעצם גם חומרי נפץ וגם אבק שריפה, ויש שם חדר ספציפי שבו ממש מייצרים את אבק השריפה. היא פונה דרך אלה גרטנר, שנגיע אליה לאוניון, לנשים באוניון, וזה מרתק לראות, גרטנר פונה אליהם ושואלת אותם האם, שוב כמובן תוך כדי שמירה על סודיות גבוהה מאוד ובחשאיות ובבדיקות מאוד מאוד קפדניות, למי פונים ואיך פונים ומתי פונים, מסתבר, וזה גם מעניין לראות, שאותן נשים שעובדות בחדר ייצור אבק השריפה, בעצמן רוצות לקדם התנגדות אקטיבית. שלוש אלה שזה אלה גרטנר, גינה ספירשטיין, אסתר וייסבלום, ואחותה של אסתר וייסבלום, שהיא בת 16, חנה וייסבלום, יוצרות בעצם את רשת ההברחה. הן לוקחות את אבק השריפה ומבריחות אותו לתוך המחנה. אתם גם רואים פה, יש פה עוד שמות. אנחנו מדברים על רשת שככל הידוע לנו יש בה לפחות בין 25 ל-30 נשים. הן מבריחות את אבקת השריפה לתוך אושוויץ אחד וגם לתוך בירקנאו בכל מיני אמצעים, או הן תופרות אותה באמרת הסמלה שלהם, או בתחתית של כלי אוכל. הן עושות את זה במשך כשנה וחצי. חשוב כמובן לציין שהסיכון החיים שלהם הוא עצום. אני חושבת שזה כיוון משהו שאנחנו אומרים כמעט goes without saying, כן, העובדה הזאת שאם יתפסו אותן, הם יעברו כמובן עינויים קשים ויוצאו להורג. גוטה בלאו, שהיא אחת הנשים שלוקחת חלק ברשת ההברחה הזאת, מספרת ואומרת, סיפור מחתרת אושוויץ, סיפור ארוך, הוא עומד בפני עצמו ואין כאן מקומו. היא ממשיכה והיא מתארת, אבל היא אומרת, ברגע שנהגה הרעיון לפוצץ את המשרפות, ועל ידי כך לעצור את מכונת התופת. זה מעניין לראות פה, כי המרד, כן, מבחינת יוזמה ואוגב, יש לו כמה מטרות שאחת מהן היא לעצור את מכונת התופת, או ניסיון לפחות לעצור את ההשמדה. היא ממשיכה ואומרת, הוא נקשר בחבורת הנשים הצעירות שעבדו באוניון, רוז'ה רובוטה, והיא מתארת שגלה אותנו האסירות, והיא ממשיכה ואומרת, באחת המחלקות אוניון ייצרנו סירים וקערות אוכל בהנחיות המחתרת, ותקונה בהם דופן כפולה, ובין הדפנות הנחנו את הכמויות הזעירות של אבק השריפה, שהלכו והצטברו לכמות משמעותית, עד כדי אפשרות לממש את הרעיון המטורף שבער בלבבות, להעלות את הכבשנים על המוקד. והיא ממשיכה ואומרת, וזה משהו שהוא חשוב, שהוא קשור גם לדברים, שאמרנו על זלמן גרדובסקי, שהוא קשור, הייתי אומרת, למהות הזאת של אושוויץ בירקנאו. היא אומרת, חסרי ישע, ללא כל תקווה,
החלטנו לעצור ולו אך במעט את מכונת ההרס. אז התארגנה קבוצת נערות שהיו מוכנות להקריב את חייהן למטרה נעלה זו, לעצור ולהאט בכמה שאפשר את מכונת המוות. הנשים האחרות, זה חשוב לי להגיד עליהן כמה מילים שלוקחות חלק באותה תנועה מחתרתית, הן משלמות אחר כך בחיים שלהם על זה, הם אלה גרטנר, אנחנו בגלל קוצר זמן לא נרחיב על הכל, אבל ילידת 12 במרץ, בנדין, פולין, מגורשת למחנה עבודה גרמני ב-1940, אחר כך לגטו סוסנוביץ', היא נישאת בגטו, היא יחסית לשאר הנשים שלוקחות חלק בתא המחתרתי הזה, שהן בין הגילאים 16 ל-22-3, אלה גרטנר היא בת 31 שהיא מגיעה למחנה, היא נשואה, בעלה נרצח עם ההגעה למחנה, כל המשפחה שלה נרצחה, גרטנר נרצחה גם היא, אנחנו נגיע לזה עוד מעט, אבל גרטנר ממחנה העבודה, היא כותבת מכתבים למישהי שהיא פוגשת במחנה העבודה, סלה קירשנר מסוסנוביץ'. קירשנר שרדה ואחר כך היגרה לארצות הברית, 28 מהמכתבים שרדו. עכשיו, גרטנר מגורשת יחד עם יהודי בנדין וסוסנוביץ' לאושוויץ בראשית אוגוסט 43. המכתב האחרון שלה, זה בדיוק המכתב שאנחנו רואים פה, הוא כנראה המכתב האחרון, והיא כותבת ככה, סרנקה יקרה, פתאום אני כאן בסניף הדואר היוצא היום, ואיך לא יכולתי לכתוב לך. עכשיו, המכתב הזה הוא כולו, כמובן, שוב, לשון נקייה, הפעם לשון נקייה מהכיוון היהודי, הוא חלק מתופעה של מכתבים אחרונים שאנחנו מכירים בהם, בעצם הכותבים נותנים רמזים, המכתבים האלה עוברים כמובן צנזורה מאוד חמורה של הגרמנים, אנחנו רואים פה כמובן את כל הרמזים שהיא נותנת בדיוק עכשיו, בעלי ברנרד הקטן היה פה, היא רומזת כאן, ברנרד בעלה הוא לא קטן, היא רומזת כמובן לבן משפחה אחר שהיה ונרצח, הוא נראה טוב ומרגיש טוב. זה מישהו שגם אותה סרנקה יודעת שהוא נרצח, כן? בדיוק במשפט הזה, הוא נראה טוב ומרגיש טוב, אומר לה, או בא לומר, למקבל את המכתב, אנחנו בדרך למקום לא טוב. אני סקרנית לדעת מה שלומך, איך הבריאות שלך, טוב לנו, ואנחנו מתכוננים לנסוע למחנה. היום הוא יום מדהים, אנחנו במצב רוח טוב, ויש לנו תקוות גדולות לעתיד. אל תדאגי ילדה, זה יהיה בסדר, יהי אמיצה, יישארי טובה, ברכות חמות מכל משפחתי. רגינה ספירשטיין, אנחנו כמעט לא יודעים עליה כלום, אנחנו רואים אותה פה מתוך חלק מתמונה משפחתית שלה, אנחנו יודעים שהיא ילידת 1915 מבנדין לפולין, אבא שלה יוסף ספירשטיין ואימא שלה רוזה ספירשטיין, בת למשפחה בת 7 אחים, כולם נרצחו באושוויץ, באוגוסט 43 היא גורשה, יחד עם בני משפחתה לאושוויץ, כל בני משפחתה נשלחים לתאי הגזים, והיא מצטרפת למחתרת. אסתרי וייסבלום, הכינוי שלה הוא אסטושה, ילידת ינואר 1924 מוורשה, היא הבת השנייה מתוך 3 של יעקב ורבקה וייסבלום. אנחנו רואים פה את אסתר וייסבלום, אסטושה, זו תמונה מ-1928, את אחותה הקטנה, חנה, שגם היא תהיה אחר כך חלק מאותה רשת מחתרתית של נשים, חנה שלימים תיקרא אנה הילמן שרדה והעידה, וזאת אחותה הנוספת ששרדה אף היא בשטחי ברית המועצות, וזאת אימה. זאת אחותה סבינה. הם מגורשים לאושוויץ, הם מגורשים מוורשה למיידנק, אחר כך זה במאי 43, ההורים שלהם נרצחים שם באופן מיידי, אסתר ואחותה הקטנה מגורשות אחר כך בספטמבר 43 לאושוויץ, הן מוכנסות לעבודה בבית חרושת אוניון, ואז הן מגויסות בעצם על ידי אלה גרטנר לאותה מחתרת. מרד הזונדרקומנדו לא פורץ בסופו של דבר כמתוכנן, אנחנו לא נרחיב עכשיו על המרד עצמו, אבל המרד
פורץ לא כמתוכנן, לקראת, בקיץ 44 מתגבר, הייתי אומרת, הלחץ של הזונדר קומנדו למרוד. עכשיו, מה שקורה פה, יש פה ככה, המחתרת הבינלאומית פחות ססה בשלב הזה לשתף פעולה עם הזונדר קומנדו ועם המחתרת היהודית, מתוך מחשבות שהצבא האדום מתקרב וייתכן שישחרר את המחנה, ומתוך אינטרסים אחרים שלהם. יש ניסיון לעשות מרד, הקאפו, יעקב קמינסקי, הקאפו של הזונדר קומנדו, שהיה חלק מהותי ופעיל בארגון של המרד, נתפס בעצם בעקבות הלשנה, ומוצא להורג באופן מאוד אכזרי על ידי הגרמנים. בספטמבר 44, הגרמנים באמתלה רוצחים את 300 אנשים מתוך אנשי הזונדר קומנדו, מבלי שהם כמובן יבינו שהם הולכים להירצח. בהמשך בעצם, אחרי מה שאני הולכת להגיד עכשיו, הוא גם יש בו קושי בעצם מאוד גדול, כן? כי כמובן אנחנו רואים שהלחץ למרוד עולה בין היתר מאחר שמפסיקים, לאט לאט מפסיקים גירושי היהודים לאושוויץ. זאת אומרת, הגירושים הגדולים האחרונים שמגיעים למחנה הם בעצם גירושם של 427,000 יהודי הונגריה, שמגורשים למחנה בין מאי ליולי 44, אחר כך באוגוסט 44 מגורשים אחרוני יהודי גטו לודג' ואחרוני יהודי סלובקיה, ועוד אחרוני יהודי פולין, אבל הגירושים בעצם מתחילים להיפסק, מה שאומר גם שהרצח במחנה, הממדים של הרצח יורדים. מה שאומר שהגרמנים בקרוב ככל הנראה ירצחו את אנשי הזונדר קומנדו, והזונדר קומנדו מחליט למרוד כתוצאה מדברים נוספים, המרד שמתוכנן לא יוצא, אנחנו נחזור תכף לעדות של ישראל גוטמן, המרד לא יוצא כמתוכנן. אני רוצה להקריא לכם עדות אחת של יעקב פריימרק, שהכיר את זלמן גרדובסקי לפני השואה, עבד כתקופה מסוימת במה שנקרא קומנדו העגלות, והיה לו מגע עם אנשי הזונדר קומנדו, היה ביחסים קרובים עם זלמן גרדובסקי, והוא מספר על יום המרד, הוא מספר ככה, פריימרק כמובן שרד והעיד, אחר כך הציור שאנחנו רואים פה הוא של דוד אולר. פריימרק מספר, פעם אחת, 5 דקות לפני השעה 12, נכנסתי עם החבית לקרמטוריום 3. גרדובסקי ניגש אליי ושם לי על הצוואר שרשרת עם מדליון, ועליו היה חרוט, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בנוסף הוא אמר לי שהגש לאייזק ואומר לו שנעזוב את הקרמטוריום. שאלתי את זלמן מה קרה, תשובתו הייתה, יעקב, אל תשאל שאלות, הזמן קצר מאוד. הוא יוצא משם ומתרחק. הוא מתאר מה קורה אחר כך, זה יעקב פריימרק, אחרי השחרור. בחצר של הקרמטוריום הכל עדיין היה רגוע. סליחה. כ-20 אנשי אס-אס להחלפת משמרות. כאשר הם התקרבו לחורשה של קרמטוריום 3, החלו יריות. אנשי האס-אס החלו לרוץ, הם רצו להיכנס לבלוק החולים, ובסופו של דבר הם טיפסו לגג של הבלוק, הם ממשיך. ראינו איש אס אחד נופל מת מהגג, אנשי האס-אס התרוצצו כמו משוגעים, היריות התגברו ונזרקו בקבוקים אשר התפוצצו, הוא ממשיך ומתאר בעצם את המרד, אנשי הזונדר מצליחים לנטרל קרמטוריום אחד, לפוצץ את השני, ולהרוג מספר אנשי אס-אס. הם מצליחים גם לבצע בריחה מאוד גדולה יחסית מהמחנה. רוב אנשי הזונדר קומנדו שמורדים ושבורחים נתפסים ומוצאים להורג. ישנם כמה עשרות של אנשי זונדר קומנדו ששרדו את השואה באופנים כאלה ואחרים. אני רוצה רגע שנראה קטע מהעדות של פרופסור ישראל גוטמן,
שכשהוא באושוויץ הוא עדיין לא פרופסור, וגם כשהוא מעיד הוא עדיין לא פרופסור, אבל פרופסור ישראל גוטמן היה איש יקר ומדהים ואהוב. גוטמן מעיד פה במשפט אייכמן בעצם על מרד הזונדרקומנדו, ובעיקר על רוז' הרובוטה. גוטמן, אף הוא, כן, אנחנו מכירים את הסיפור, אף הוא חבר תנועת השומר הצעיר, יליד ורשה, חלק ממרד גטו ורשה, אחר כך מגורש למיידנק, אחר כך מגורש לאושוויץ, באושוויץ הוא מצטרף למחתרת היהודית. בואו נראה את העדות. היה מרד הזונדרקומנדו באושוויץ, אשר הצליח בחלקו. אתה היית אותה שעה חבר אותה מחתרת שביצעה את המרד הזה. היה לי רק קשר עקיף עם המרד ואתאר אותו בכמה מילים. אבל בקצרה. ביום מן הימים קיבלתי אני וחברי יהודה לאופר, שהוא היום תושב חיפה, קיבלנו הוראה לדאוג לכך שנביא מהמקום איפה שעבדנו, וזה היה בית חרושת ענקי גדול מאוד לנפצים, להביא משם חומר נפץ. הדבר היה קשה מאוד מכיוון שאסור הייתה תנועה בתוך בית החרושת הזה, ובאותו מקום איפה שאסרו בענייני חומר נפץ עבדו רק בחורות יהודיות, ואלה היו תחת שמירה קפדנית מאוד. ניסינו דרך אחד החברות שלנו שכן יכולנו לדבר איתה, משמע הדסה זלוטניצקה, כן? ניסינו דרכה להשפיע על הבנות האלה שימסרו לידינו חומר נפץ, ולא הצלח. ואז נשלח חבר שלנו לבירקנאו, והוא קיבל את המשימה לשכנע חברה שלנו האחראית לתא שלנו בבירקנאו, את רוז' הרובוטה, שהיא תוכל לגרום לכך שהבנות ייתנו את ההסכמה להוציא חומר נפץ ולמסור לידינו. הן הסכימו, ומאז כמעט מדי יום ביום, בנושא אוכל בעל תחתית כפולה, היינו מכניסים כמויות קטנות של חומר נפץ לתוך המחנה אושוויץ. קרה גם מקרה אחד, שכאשר עמדתי על יד חברי זה, הוא אמר לי, והתחיל לעשות חיפוש פתאומי, הוא אמר לי שהפעם לא הספיק להטמין את החומר בנושא אוכל, והוא שמור אצלו על גופו בתוך קופסת סיגריות. והיה לי ברור שלא רק אנחנו משלמים בחיים, אלא כל האנשים האלה, זה היה יותר מ1,000, ואולי כל המחתרת באושוויץ היא בסכנה. וכאשר הם עשו את החיפוש הזה וניגשו אליי, הם הרגישו שאני רואה את כולי על גופי, וחיפשו עליי בקפדנות. וכאשר לא מצאו שום דבר, כנראה מתוך לאות מסוימת, פסחו כבר על החבר שעמד לידי. ואני כנראה גיליתי איזה חרדה והוא לא. אחרי זמן מה התברר לנו שרוז' הרובוטה, חברה שלנו, מוציאה גם חומר נפץ לבירקנאו, וחומר נפץ זה נמסר לזונדרקומנדו, וזה היה בימי המשלוחים הגדולים מהונגריה, באותו זמן שהיינו נושמים יום יום את ריח המוות, שהיינו קמים עם כך שראינו מהערובה עולים לשונות האש, שהיינו ואחרי שנגמרו הטרנספורטים הגדולים האלה, הם התחילו לחסל את הזונדרקומנדו. אלה היו עדים, אלה היו אנשים שהשתתפו בתוך הדבר הזה, שהם הכריחו אותנו לעשות את המלאכה הבזויה הזאת. והם היו ממיתים אותם. והזונדר הודיע לנו שהם עומדים להתקומם והם טובים שאנחנו נקדים את ההתקוממות. ואנחנו הלכנו למחתרת הכללית ואמרנו, יש לנו ידיעות מחברינו בבירקנאו, שהם טובים שנתקומם מיד כיוון שאין להם סיכוי יותר לחיים. אבל להם היו חישובים שלהם ועניינים שהם היו קשורים איתם, גם עם החוץ,
גם עם פרטיזנים מבחוץ. והם אמרו שעלינו לתת להם הוראה לא לעשות דבר כיוון שהם מסכנים את הכל. אבל הם עשו בכל. הם התקוממו. מה הם עשו? אני לא זוכר את התאריך, אבל אחרי שבדקו מצאו שזה היה ב6 בנובמבר 1944. מה הם עשו? הם קיצצו את הקרמטוריום מספר 2. הם פיצצו את הקרמטוריום. הם הרגו אחדים מאנשי האס-אס והקאפו שלהם. הם ברחו והתפזרו בסביבה. ועד כמה שידוע לי, איש מהם לא נשאר חי. הם מיד הכריזו על מצב אחר, גייסו כוחות מהסביבה, התפזרו ודלקו אחריהם, והרגו בהם כנראה עד האחרון. עכשיו, מאוד בקצרה, תענה. עכשיו, הגרמנים, המרד היה כמובן ב7 באוקטובר 44, הגרמנים משתוללים כמובן, והם מתחילים חקירה מאוד מאוד אינטנסיבית מאיפה אנשי הזונדר השיגו את חומר הנפץ. הם כמובן מגיעים לאוניון, כי זה בטח הראש ששם מיוצר אבק השריפה, הם תופסים את וייסבלום, את ספירשטיין ואת אלה גרטנר, ומכניסים אותם לבלוק 11, שאתם רואים פה תמונה אחת של הבלוק 11, הוא בלוק העינויים באושוויץ. הם עוברות עינויים נוראים, אנחנו לא יכולים למדוד עינויים, הם נוראים, כן? ז'אן אמרי כותב שעינויים זה אחד הדברים הנוראים ביותר שאדם יכול לעבור, והן לא מדברות. הגרמנים מכניסים מרגל לתוך בית חרושת אוניון, ודרכו מגיעים גם לשם של רוז'ה רובוטה. הם תופסים מחדש את ספירשטיין, גרטנר ווייסבלום ואת רוז'ה רובוטה, ומכניסים אותם מחדש לבלוק 11 ומענים אותם עינויי זוועה. רוז'ה רובוטה יודעת את השמות של רוב, אם לא כל, אנשי המחתרת היהודית, ואנשי המחתרת היהודית, ראינו את פרופסור גוטמן מעיד, יודעים שאם רוז'ה תדבר, אני לא רוצה להגיד תישבר, אני חושבת שהמילה תישבר לגבי עינויים היא כל כך לא נכונה, שאם רוז'ה תדבר, הם יודעים שחייהם של כולם בסכנה. רוז'ה עוברת עינויים איומים, היא ככל הנראה פונה בעצמה ליעקב קוז'לצ'יק, שהיה דמות מורכבת ומרתקת, שהיה הקאפו היהודי של בלוק 11, שסיכן לא פעם את חייו, על מנת לעזור ליהודים עד כמה שהוא יוכל ואחרים, שהוא יעזור, היא פונה אליו ומבקשת שנוח זבדלוביץ' מצ'חנוב, מתנועת השומר הצעיר, מהמחתרת במחנה, החבר שלה, יבוא אליה לבונקר. קוז'לצ'יק מסכן את חייו, סכנה עצומה, ובעצם משהו, הוא מקבל את ההצעה, הוא מזמין את זבדלוביץ' להגיע לבלוק 11, הוא משקר, מלשון, הוא נותן לו שתייה חריפה, לקאפו הגרמני של בלוק 11, ואז הוא מכניס את נוח זבדלוביץ' לתוך בלוק 11 לחדר של בו נמצאת רוז'ה, כן, חדר העינויים. זבדלוביץ' מעיד על זה במשפט אייכמן, והוא מספר ככה, ירדתי בסולם מדרגות כשקאפו הבונקר, יעקב קוז'לצ'יק, משמש לי מורה דרך, נכנסתי לתא של רוז'ה. על הבטון הקר שכבה דמות כצרור בלויים. לכל הדלת הנפתחת הפנתה אליי את פניה. כמעט לא הכרתיה. רק עיניה לא השתנו והביטו בעוגמה קודרת. עברו רגעים עד שפרצה מליבה הנחה כבדה. אחר כך דיברה את דבריה האחרונים. היא אמרה לי כי לא בגדה, היא ביקשה לומר לחברים שאין הם צריכים לפחד, עלינו להמשיך, יותר קל לה למות, בידיעה שיש המשך למעשינו. חבל על החיים ועל כך שיש להסתלק מן העולם. אך על המעשה שלה אינה מצטערת, ואינה מצטערת שכך עלה בחלקה למות. קיבלתי ממנה פתק בשביל החברים בחוץ, הוא היה חתום בברכת חזק ואמץ, זאת הברכה של השומר הצעיר. הגיעה שעתי ללכת ויצאתי את הבונקר, הייתה זו הפעם האחרונה שראיתי את רוז'ה פנים אל פנים, אך את דמותה לא אשכח לעולם. ב5 וב6 בינואר 45, כשבועיים לפני פינוי המחנה, הגרמנים מוציאים להורג בשני מפקדים פומביים מיוחדים, אחד במשמרת אחר הצהריים הערב של אנשים שחוזרים מהעבודה ואחד של הלילה,
את אסתר וייסבלום, רגינה ספירשטיין, אלה גרטנר ורוז'ה רובוטה. ברגעיהן האחרונים הן קוראות לנקמה ולחירות האסירים. פייגה סגל, שהייתה חברה במחתרת, מעידה על ההוצאה להורג הזה. יש כאן ציור גם של נעמי יודקבסקי, שמציירת בעצם את האירוע הזה. היא מתארת פה, הגרמנים מכריחים את כל אסירות המחנה לעמוד, כן, ולראות את ההוצאה להורג הזאת. היא מתארת את הצרחה של חנקה, כן, אחותה בת ה-16 של אסתר וייסבלום, כאשר מוציאים להורג את אחותה. בלה חזן יערי, אני רוצה להודות פה לפרופסור יערי, הבן שלה, שנתן לי את הקטע הזה, מתארת גם היא את המרד, היא מעידה פה גם שככל הנראה קוז'לצ'יק מנסה להקל על 4 הצעירות ברגעי חייהן האחרונים בתלייה, ומספק להם סמי הרגעה. היא מתארת כי בעצם אחר כך קוראים להם להסיר אותן, כן, ממתקן התלייה, והיא אומרת, יערי בעצם אחות במחנה, סוג של אחות, כן? אחדות אמרו בבכי שלא תוכלנה לעשות זאת, הפצרתי בהן להתגבר, היא אומרת, הבחורות נפלו כגיבורות ועלינו לחלוק להן את הכבוד המגיע להן, נוריד אותן מהגרדום, ושלא תיגע בהן ידו המתועבת של השונא. אני רוצה לסיים בכתבה שמתפרסמת בעצם ב-20 שנה למרד הזונדר קומנדו, בעיתון על המשמר, שהוא העיתון של השומר הצעיר. העיתונאי מצטט פה את פרופסור גוטמן, והוא אומר ככה, בדברו על רוז'ה רובוטה, הדגיש יוד גוטמן, כי נודע לו עליה כאשר נצטווה. גוטמן סיפר בדברים חודרים ללב את אשר התרחש באושוויץ. אני יכול לומר, הוא אומר, שאני חייב את חיי לרוז'ה רובוטה. ושימו לב מה הוא אומר עכשיו, אשר באפלה, בחושך, בשנאה ובחוסר הרחמים, הדליקה ניצוצות של אהבה וחיים. המשיכה להיות, הוא אומר בעצם, כמו כולנו, שניסינו להתנגד, המשיכה להיות אדם והזכירה לכולנו בעצם שאנחנו בני אדם, ושאנחנו נאבקים ושאנחנו לחמים, ושאנחנו לא מוותרים. רוז'ה רובוטה הצילה אותנו ממש כאשר עמדה בפני המבחן הנורא בו הקריבה את חייה. מרוז'ה הובילו החוטים אלינו. היא נאבקה במחנה אושוויץ ובחייה סתמה שרשרת שהייתה עלולה להביא לכך שאנו לא נהיה בחיים. והוא מסיים ואומר, וזה חלק, אנחנו לא נגיע לצערי, אבל מהסיפור למה זה בעצם לא מוכר או פחות מוכר, והוא מסיים ואומר, דווקא המושפלים והאומללים הם אלה שמרדו. תודה רבה על ההקשבה. יוחאי, שאני אענה לשאלות? כן, תסתכלי ב-Q&A, תבחרי לך, יש כרגע 7 שאלות. רגע, אני מסתכלת, שנייה, אני לא מוצאת אותם. תעזור אם אני אקריא לך? כן, תודה. אחלה. אוקיי, שואל ג'ון, איך זה שגרדובסקי נמצא בתפקיד כל כך הרבה זמן, כשרוב אנשי זונדר קומנדו נרצחים כיודעי סוד כל כמה חודשים? זאת שאלה מצוינת. יש חלק מאנשי זונדר קומנדו שמחזיקים, אם אפשר לקרוא לזה, בחיים תקופה ארוכה יותר. כשהגרמנים מוציאים אנשי זונדר קומנדו להורג, ושוב, כמו שאמרתי כל פעם, באמתלה אחרת, הם לא מוציאים בדרך כלל את כל יחידת הזונדר קומנדו להורג. בחלק מהמקרים הם משאירים דווקא סוג של ותיקים בידיעה, כן, מבחינת הגרמנים, שהם כמובן יוציאו אותם, שוב, כמובן בגרמנית, כן, יוציאו אותם להורג בהמשך, והם משאירים חלק מהאנשים בחיים. אז השאלה היא מצוינת, אבל התשובה היא בדיוק זו, שהגרמנים לא מוציאים כל קבוצת הזונדר קומנדו להורג, אלא משאירים לעתים חלק בחיים, וגרדובסקי הוא אחד מהם. שואל אנונימי, או מציין אנונימי על זה שהציטוטים
כמה שאלו בעצם תוך כדי מאיפה הציטוטים, והאם זה מהתרגום של יחסית חדש של אביחי צור, או שהשתמשת בתרגום של מרק הישן. השתמשתי במגילות אושוויץ של מרק בר. מרק בר, באמת שלא מכיר, הוא הראשון בעצם שמוציא המפרסם רגע, אני אראה את הספר, שאני מניחה שחלק גדול כמובן מהאנשים שאתם רואים, הספר כבר זה, יושבים פה, מרק בר הוא בעצם הראשון שמוציא חלקים מהם מתפרסמים כמובן בז'יך והכל, אבל בעברית מרק בר הוא הראשון, והוא מוציא את זה מאוד מוקדם, בשנות ה-60, שמוציא את העדויות האלה, הוא דובר יידיש, כמובן כשפת אם, הניתוח שלו והדיוק שלו לדעתי, של היומנים ושל העדויות הוא מדהים, כן. כמה אנשים הוטרדו מאיזשהו פער זמנים בין אוגוסט לנובמבר, מהזמן של ההגעה לבירקנאו לגירוש, מצ'חנוב? בין אוגוסט, נכון, סליחה, זאת טעות. זו טעות שלי, אני מתנצלת, התכוונתי להוריד את זה, אתם צודקים לגמרי, יש שם היפוך של חודשים, זו טעות. יש כאן משהו שעולה, שזה מישהו שכותב, מישהו בשם איצי שכותב, בילד בתחילת שנות ה-60, היה למשמעות השם זונדר קומנדו, משמעות שלילית, כמעט כמו לאנשי היודנראט. רק בשנים האחרונות, אני חושבת שהסוגיה שעולה פה היא מצוינת, היא חשובה מאוד. חלק מהפתיחה שלי בדיוק על זה, כשדיברתי על גרדובסקי ודיברתי על הזונדר, אני חושבת בעצם קשור במובן מסוים לשיח הזה של השיפוט המאוד מאוד נחרץ. המפגש המאוד מורכב בין הניצולים ובין החברה הישראלית. אני מכירה למשל באופן אישי כמה אנשים מבוגרים יותר שהוריהם מהמעט, כמובן אנשי הזונדר ששרדו, שהוריהם היו בזונדר, זונדר קומנדו זה היה נחשב באמת, כן, משהו שהוא כמעט, סליחה, אני משתמשת בו במילה פה ככה, כן, כמעט סוג של משתפי פעולה, או לא כמעט, אלא כונו גם משתפי פעולה. יש כל מיני עם הגרמנים, זה כמובן דבר שהוא מחריד לחשוב אותו ולהגיד אותו, אנשי הזונדר קומנדו, ושוב אני חוזרת. דרך אגב, זה נכון במובנים האלה גם ליודנראטים. שוב, יש כמובן את המורכבויות, אבל אנשי הזונדר קומנדו, כמו שפרימו לוי מכנה אותם, הם האומללים שבין האסירים, אין להם אפשרות אלא לעשות את מה שהם עושים, ורבים מהם מנסים לעזור, אם הם יכולים, לאחרים בשלבים אחרים, והם כמובן אלה, המרד היחיד בעזרת המחתרת הנשית, שהם מורדים במחנה. השם השלילי שלהם, ושל היודנראטים, ושל הקאפו, שזה קשור למשפטי הקאפו, כן, שזה דיון אחר, נובע במובנים רבים מאי-הבנה עמוקה על עולם המחנות, מהו עולם המחנות, מהעובדה שאנשים במובנים רבים שהייתי אומרת קובעים את הטון, או מדברים על השואה, או בזיכרון השואה, וחוקרים את השואה, בישראל הם, מה שנקרא, גיבורי המחתרות, מתבסס פה גם סוג של נרטיב מאוד, שאנחנו כולם מכירים אותו, כן, של כצאן לטבח ביחס, בעיקר לאסירי וניצולי המחנות, ויש את הגינוי, החוזר הזה כל הזמן, על לכאורה שיתוף הפעולה בדיוק של אותם קבוצות, או אותם אסירים האומללים ביותר, שהוטל עליהם, הייתי אומרת, את עול הכפייה, האלימות הקשה ביותר, אם ניתן לקרוא לזה ככה, והם אלה שבעצם נמצאים באותן קבוצות. יש כאן גם, כשאנחנו מדברים על השיפוט החמור והנוראי הזה, והאומלל הזה, יש כאן במובנים מסוימים איזשהו גם בחלק מהדברים, שיח פנימי בתוך הניצולים בעצמם בחלק מהמקרים, שבעצם מסמנים את מי שהיו לכאורה אלה ששיתפו פעולה עם הגרמנים, לכאורה, ואת אלה שלא. זאת שאלה מאוד חשובה. אנחנו רואים את השינוי, אני חושבת, לשמחתנו, ב-30, 20, 30 שנה האחרונות, 30 שנה, כמו שיש הבנה עמוקה יותר של מה הם המחנות, מה עולם המחנות, מה התפקידים, מה הכפייה,
הבנה הרבה יותר עמוקה של הדברים שאנחנו מדברים עליהם, ואז אנחנו גם רואים שהשיפוט הזה, לשמחתנו, הולך ופוחת. והייתה פה עוד... כן, סליחה. שאלו האם יש הנצחה לרוז'ה רובוטה בארץ, אז קודם כל יש הנצחה ביד ושם, אנדרטה שנבנתה ב-95 לזכר כל 4 אנשים, את מכירה עוד? לא, אני יודעת שיש בית ספר אחד בעולם שלשמחתי נקרא על שמן, אבל הסיפור שלהם, אני באמת רק אתייחס לזה בסוף, כי אנחנו כבר באמת חייבים לסיים לצערי, הוא כמעט לא מוכר, הוא לא מוכר מכמה סיבות. אחד, בגלל שמדובר במחנות. כל מה שאנחנו יודעים על עולם המחנות, כמובנים האלה, הוכר, הונצח, הוכר גם במובן העמוק של, כן, של recognition, שנים ארוכות אחרי מה שאנחנו מכירים ויודעים על הגטאות. זה קשור, כמו שאמרתי, להתפתחות הנרטיב, לעובדה לשאלה מי מהם היו האנשים בעצם שהגיעו לישראל, מי היו אלה שעיצבו את זיכרון השואה לטוב ולרע, זה לא עכשיו במובן השיפוטי. המחנות הם האנשים שהלכו כצאן לטבח, הם האנשים, כן, שנתפסים ככה. כל התפיסה של גבורה במחנות בכלל לא נתפסת פה כמשהו שבכלל מכירים אותו, או בכלל ניתן לדון בו. היומנים של הזונדרקומנדו, עד שמכירים אותם, מתוודעים לכל העולם הזה, מאוחר הרבה יותר. ויש כמובן גם את העובדה שמדובר פה ברשת של נשים, שהסיפור שלהן פחות מוכר, נדחק כמעט הייתי אומרת מטבעו, מעצם היותם נשים, וכמובן גם בעצם העובדה שהרוב לא שורדים ואין מי שיספר. זה עוד חלק מהותי מהדברים שאנחנו צריכים ללמוד ולזכור עליהם בקשר לשואה, כשאנחנו שואלים את השאלה בעצם, למה לא יודעים ולא מכירים. אבל יש כאן את המהות של השילוב של נשים ושל עולם המחנות, ושל עיצוב הזיכרון, שאלה הסיבות בעצם המרכזיות, שבשלן לא יודעים עליהן מספיק, לא מונצחות מספיק, ואני חושבת שהייתי שמחה אם היו לומדים יותר, יודעים יותר, ומכירים יותר את הסיפור שלהם, שהוא חשוב. יש עוד המון שאלות, אבל באמת לצערנו זמננו תם. תודה רבה לנעמה על ההרצאה מאלפת. לגבי מה שאמרתי בהתחלה, אנחנו עוברים לפורמט של פעם בשבוע, יחד עם החזרה האיטית וההדרגתית לשגרה. שבוע הבא, לקראת חג השבועות, חג מתן תורה, נדבר על לימוד תורה בתקופת השואה. תודה שהייתם איתנו, תודה לנעמה על ההרצאה המאלפת, והמשך ערב טוב. תודה רבה לכולם, תודה. ערב טוב.